הוא בא ומייעץ עצות למשה רבנו, הוא בא והתגייר קודם כל, וכל עם ישראל ישבו לאכול לחם איתו, הם חותם משה לפני האלוהים. כאן מובא שמשה רבנו לא אכל איתם. למה משה רבנו לא אכל יחד איתם? אז הטעם הפשטות, למה הוא לא אכל איתם, אנחנו פרשת יתרו, כן? זה בגלל שזה היה לחם גשמי, ומשה רבנו היה מתנזר מהגשמיות, היה מחפש לאכול רק מן ודברים רוחניים. עוד מובא שהוא הגיע לאחורת יום הכיפורים כתוב. מה? לחם, לחם. ועבור אהרון וכל זקני ישראל, עולה וזבחים לאלוהים, זה היה שלמים. מי אמר שלמים? זה היה עולה. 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 זבחים שלמים, נכון. אומר משה, אומר רש"י, ומשה חן הלך, ולא הוא שצא כתוב, גרם את כל הכבוד הזה. עומד ומשמש לפניהם. רש"י ממשיך, באים אחורת, מוצאי יום הכיפורים היה. כך שנינו בספרי. לפי השיטה הזאת הוא הגיע אחרי מתן תורה. אז אמר לך, לכן לא אכל משה, כי זה היה יום כיפור. משה ידע, זה יום כיפור. הם עדיין לא הצטבו, לא ידעו, אבל הם אכלו יום כיפור, הוא לא אכל. כן? בסדר? ועל כוכך אי אפשר לומר את יום הכיפורים. למה? שהרי קודם מתן תורה אי אפשר לומר, הודעתי את חוקי, איזה חוקים היו, איזה דברים היו. ומשנתנה תורה עד יום כיפורים, משה לא אשר לשפוט את העם, הוא יעלה 40 יום, שלוש פעמים 40 יום. אלא על כוכך לומר שזה היה אחרי יום הכיפורים. אז זה מעניין שהם אכלו ביום כיפור. מה? למחרת יום הכיפורים, אבל לא אמרו. ויבוא יתרו, ויבוא אהרון לאכול, ובמחרת וישב העם לשפוט את העם. מחרת משה שפט את העם. אחרי המסיבה, היה מסיבה אתמול, למחרת משה עמד לבית הדין, ואז רואה אותה יתרו, אומר לו, למה אתה ככה עובד? אז המסיבה הייתה ביום כיפור. הם אכלו ביום כיפור. הוא יתרו התגייר והגיע ביום כיפור. משה עד ביום כיפור. מה? בהקל משה ירד מהר סיני ביום כיפור. יום כיפור ירד, יום כיפור יתרו הגיע. תזמון, אה? תזמון מעניין. לא פחות ולא יותר, הוא יורד מהר סיני, חמיב מגיע. ממש חסר לו. טוב? בסדר. שרבנו לא היה מרוצה כל כך שהוא בא, בסדר. זה סיבך אותו קצת עם ציפורה, וככה הוא התנתק ממנה לגמרי, וככה היא באה איתו. מצד שני, הילדים שלו באו, אבל זה גרם את הלעז, היו מדברים על משה רבנו, למה אין לו אישה ולמה זה, לך תסביר לכל אחד, לך תדבר עם כל אחד. וכבר פירש משה מהאישה כבר בהסנה, כמו שאומר זוהר הקדוש, ששאל נעליך מהדרגליך, זה היה בסנה. עכשיו בא יתרו, מייעץ לו עצות, אומר לו, למה אתה עומד, כל העם עומדים עליך מהבוקר עד הערב, ושמע בקולי יעצך ואלוהים ממך. יש פה פירוש אחד במפרשים, שלא ברור שהוא נכון והוא צריך עוד לדבר עליו. זאת אומרת, משה רבנו היה לו רוח הקודש. אז ממילא יש לו בעיה לדון אנשים שיש לו רוח הקודש. יש לנו בעיה עם הנושא הזה. יש כאלה אנשים שיודעים לחוש דברים בחוש שישי כזה? יש להם בעיה להיות דיינים. אני לא יודע איך הם דיינים, אבל הם יודעים לתפוס דברים. הם יודעים לתפוס מראש מי ערמומי ומי משקר. הרב מרדכי אליהו היה אלוף בזה. הוא היה יודע שהבן אדם נכנס, הוא היה יודע למה הוא חותר, מה הולך להיות פה. ככה. ואבא עליו השלום גם כן, סיפר לי הרב יוסף וקנין, ישב איתו בבית הדין, אומר, הוא היה לו את החוש הזה, ואומר, היו נכנסים מבית הדין, הוא היה אומר לי, אתה רואה את האור בצד שמאל? תראה איזה עוואן תג'י גדול, חכה תראה מה יהיה פה היום. הוא אומר לו, הרב, לא שמעת מה המקרה? הוא אומר, אתה תראה את זה, אני אומר לך, תראה מה יהיה פה. אני אומר לך, זה מעניין, שאין להם חוש לתפוס בן אדם שהוא בא לרמות. אין להם חוש. לימד אותנו. נכון. שצריך להיות תמיד חכם כאן טעמים לתאר את השרץ. הוא יכול למצוא לו את הנתיב שהוא מחפש במוח שלו. לא, אבל לא. אני אגיד לך, בדרך כלל בית הדין היום, זה לא כמו דין תורה, כמו לתפוס את העבריין.
היום אנשים באים לדין תורה, אז הם באים בצורה כזאת שאתה לא יכול לעשות לו כלום. את הרכב הוא העביר על שם אחיו, ואת הדירה על שם ההוא, אתה מבין? אפילו אם הוא יוצא חייב, אז כאילו הוא בא אומר לך, טוב, אבל אין לי נכסים, הוא מסדר את זה, הם יודעים. אבל באים דעה קדומה. כן, זה בעיה. את הכל. בטח, בטח. אני בעבונות שלי שנה אחרונה עם כל הבלגנים וכל הדברים האלה, אני רואה כל אחד מחפש את ה... כן. להצדיק את הכיוון שהוא רוצה לבין. ברוך אתה אדוני, אלוהינו מלך העולם, שהכל נהיה בדברו. אני אומר, זה מציאות שיש לאנשים את הדעה הזאת, ואני אומר איך הם יכולים להיות דיינים, אני שואל את עצמי באמת, נכון. אז משה רבנו כשהיה דיין היה חייב להיות לו שלא יהיה לו רוח הקודש. אם יש לו רוח הקודש, אז זה סגור, כאילו הוא יודע את הכיוון, הוא כבר יודע מה קורה פה, הוא מדבר, אתה אומר לו את השקרן, כאילו בפרצות, הוא יודע, כאילו זה בעיה. אז מה יעשה הקדוש ברוך הוא? בשעה שהוא אדם את האנשים, הוא מסתלק ממנו השכינה. כדי שהוא יוכל לדון בצורה אובייקטיבית יותר, כן? וזה אומר לו פה, וזה אומר לו יתרו, שמה אתה, ששמע קולי ארצך, אבי אלוהים ממך. עד עכשיו הקדוש ברוך הוא לא איתך, אתה עודן את כל העם מהבוקר עד הערב, אז אין לך שכינה, לא חרם. אומר, תעזור, תחלק את התפקידים, אחרים יהיו דיינים, ואז אתה יהיה אלוהים ממך. פירוש נפלא, נכון? ככה נראה. אבל זה לא פשוט, למה? יש זוהר הקדוש שאומר, שמשה רבנו יכל לפסוק הלכות מפי רוח הקודש, וגם שלמה המלך פסק לפי רוח הקודש, וגם מלך המשיח. הכיסא של שלמה, כידוע, שהוא היה פוסק הלכות, אם אדם נוכל, הרמאי היה עולה לזה, האריה היה מקיש אותו, אז אין לו... אין, זה היה בלגן הכיסא של שלמה. היה פושט את הדין עם הכיסא שלו. אז היה לו כוח כזה. שלושה אלה הם יותר לפסוק, ולעתיד לבוא מלך המשיח, כתוב עליו, ויריחו ביראת השם. הוא יריח את האנשים ויגיד לו, אתה חייב, אתה זכאי. חוץ משלושה שמותר להם. חוץ משלושה שיש להם היתר. לא, ברור ש... ברור, גילוי אלוקי. מה השאלה שזה יהיה גילוי אלוקי? מה השאלה? זה, אתה צריך לדעת שהנושא הזה שלא בשמיים היא, זה נושא שצריך לחקור אותו. זה לא כזה פשוט. וכפי מה שמובא, יש ריטב"א על זה במסכת עירובין דף י"ג, ויש רשב"א על זה, ויש בזה דברים שהם עמוקים, והבעל התניא דיבר בזה בליקוטי תורה, פרשת הזריעה. ומה המושג הזה שהקדוש ברוך הוא אומר תמה, ואנחנו רואים את האור, ונפסק לפי הדין פה. זה מושג של לא הקדוש ברוך הוא בכבודו ועצמו, אלא זה מושג שבת קול מסוימת. אין הלכה, הם משגיחים בבת קול, אבל דרגה יותר גבוהה כן משגיחים. וזה כאילו, זה דברים לא ברורים. קשה מאוד לבוא ולומר מה, שאנחנו, יש לנו כוח יותר מהקדוש ברוך הוא. לנו יש כוח יותר מהעליונים. המלאכים הכי גבוהים, כמו מיכאל וגבריאל, אין להם כוח לחדש תורה ולתרץ קושיה, רק אנחנו למטה. אנחנו פה בעולם הזה, כמה שאתה מברר את הגוף, את הגשמיות, כמה שאתה מתגבר על היצר הרע שיש לך, אתה משיג השגות. המלאכים שהם לא, אין להם יצר הרע, הם לא יכולים להגיע לזה. בסדר? אז הכוח שלנו יותר מהעליונים, ברור, אבל לא כלפי קדוש ברוך הוא בכבודו ועצמו, זה כפירה לומר את זה, זה לא שייך, מובן? אלא כלפי בת קול, אין משגיחים בבת קול, אצל רבי אליעזר הגדול היה בת קול, וכל הסיפור של תורנו של נחנאי, אבל, וגם שאומרו לך, קדוש ברוך הוא אומר טהור, ואומר טמא, וכל ההלכות האלה, זה כאילו, זה דרגה מסוימת, אבל לא חס ושלום כיפשו אותו, כן? צריך לומר ככה. בסדר. אז אומר, אז אם כן, אומר, אז אם כן, אם נאמר ככה, אז משה רבנו היה מותר לו לשפוט לפי רוח הקודש. היה לנו בעיה עם זה, חתם סופר אומר את זה גם. חתם סופר אומר שמשה רבנו היה מותר לפסוק לפי רוח הקודש, והוא עשה דבר נגד ההלכה. איפה? אצל המגדף. הרי המגדף, מי זה היה? והיצא בן אישה ישראלית והוא איש מצרי. מי זה היה? זה הבן של שלומית בת דברי, נכון? שבא המצרי בעליה, הרי לפי ההלכה, זה יהודי גמור, רוב בעילות אחר הבעל. למה מה קרה? משה רבנו פסק עליו שהוא גוי. איך יצא? אומר חתם סופר, צריך לומר שמשה רבנו היה מותר לפסוק לפי רוח הקודש. בסוגיה הגדולה שלא בשמיים היא, כל הסיפור הזה שונה השמיים, יש בזה ביביע עומר חלק א', סימן מ"א, הוא מביא את החתם סופר הזה שנדחק מאוד להגיד את זה.
שצריך לומר שיש לנו תירוצים אחרים, כן? יש הסברים. לא משנה עכשיו, אין לנו זמן לזה. אבל בעיקרון יש מושג כזה. טוענים שיש זוהר כזה, אני לא מוצא אותו בדיוק. אבל יהיה טוענים שיש זוהר כזה. לא ברור לי. אז אם אין זוהר כזה, זה פירוש אמיתי. אם יש, אז יש לנו בעיה עם הנושא הזה. עכשיו. אין בעיה, ברור ש... אבל הוא יעץ. זה תדע לך, זה עוד גדר שאחד מהיסודות של היהדות, בדרך שאדם רוצה ללך ממולכים אותו. ולפעמים אדם עושה שטויות ומשלם מחיר, ואתה עשית את זה לעצמך. הוא אומר, איפה הקדוש ברוך הוא בתמונה? הקדוש ברוך הוא משתדל לא להיות בתמונות. מה הקדוש? הקדוש ברוך הוא לאחר להוציא עליה משה רבי, מדבר איתו כדבר של ראו, לא היה לך להגיד לו, אתה מבזבז את החיים, את הזמן, זה לא בשבילך. תעשים אחרים, אתה תהיה בצד. אתה רואה שזה לא קרה. אדם צריך לדעת שהרבה פעמים, אפילו חכם הכי גדול, לא רואה מה שאחד מהצד יכול להגיד לו. זה מציאות פה, זה למידת לקח הגדולה, הסיפור הזה של יתרו, אפילו כלפי משה רבנו וכלפי בורא עולם. אתה רואה שזה בגדר שאדם, בדרך כלל אדם רוצה ללכת ומלכים אותו, ואדם צריך להיות חכם ופיקח לבד, לדעת איך לפתור דברים ולנצל את החיים ואת הזמן. כן? הרבה פעמים אדם עושה מהלך, הוא מבזבז או כסף, הוא מבזבז זמן, הוא יכול לחסוך זמן על ידי בזבוז כסף, והוא מחליט לא לבזבז את הזמן, את הכסף, ולבזבז זמן במקום זה. פעם הגיע לאחד הרבנים, הרב גמליאל רבינוביץ' הגיע מבני ברק לסבא להביא לו ספר. הוא מוציא ספר כל קידוש לבנה בערך. בא לסבא, הביא לו איזה ספר. סבא אמר לו, איך הגעת לפה? אמר לו, נסעתי עם שתי אוטובוסים, במקרה הטוב, מבני ברק. אמר לו, למה לא לקחת המונית? שאלה עדינה? מדי. אמר לו, הרב, זה עולה, זה כמה דקה, 300 שקל, 400 שקל? אמר לו, זה שווה, זה ביטול תורה, אתה הולך, בא, מבזבז את הזמן. זה שווה, 300-400 שקל, מה לעשות? ככה אמר לו. אמר לו, תנצל את הזמן, אין מה לעשות. כאילו, אם זה דבר יקר, הזמן עובר. אז לפעמים אדם מבזבז זמן, וחבל שהוא מבזבז את הזמן. קצת שכל, היה פותר את הבעיה. למשל, הוא יכול לשבת חבר חיבורים, ללמוד תורה, באים אליו אנשים שלום בית. מה הוא צריך לטפל בזה? זה מבזבז את הזמן, זה לא בשבילו. אז הוא צריך שיהיה לו אנשים מיוחדים לשלום בית, בתחום. הוא אומר, תלכו אליו, אני יודע שהוא פיקח, הוא בתחום, הוא ילך אליו. לא כל דבר הרב צריך לקחת על עצמו תפקידים. צריך לדעת לנצל את החיים ולהתקדם הלאה. ובעצם זה מה שדיברו אהרון ומשה, אהרון ומרים במשה, על שהוא יפרש מהאישה. על הקדוש ברוך הוא הסכים על ידו, שלושה דברים עשה משה מדעתו, והקדוש ברוך הוא הסכים איתו, הם הסכים איתו מה שדבר, מה הדיבורים? התשובה היא בדרך שאדם רוצה ללך, הם מוליכים אותו. הם טענו, זה מה שהוא רצה, אז הקדוש ברוך הוא הסכים איתו, מה אתה רוצה לעשות? זה, בדרך כלל זה ככה. וגם בדרך כלל שולחים לצדיקים לקש ברכה, נדיר שהוא יגיד לך לא. כי זה בגדר שבדרך שאדם רוצה ללך במה הולכים אותו. אתה רוצה, הוא מברך אותך. זה לא משהו אחר, גם אצל... כביכול, ודאי שלא. נדיר שהוא יגיד לך לא. למה? כי זה בגדר, בדרך שאדם רוצה ללך במה הולכים אותו. אבל אתה צריך להיות פיקח לבד, לדעת מה לבחור, מה לא, מה המדדים, איפה הנקודה עומדת. מה לקחת? תפקיד. והוא רוצה ללמוד. אז הרב אמר אותי ככה, שאל אותו בני הבית, למה הרב אמר לו לקחת? אמר לו, אם אולי הוא רוצה, אולי הוא בא לשאול. אם הוא בא לשאול, כבר חצי רצון הלך. שם ירחם. לא פשוט. לפעמים אדם מגלה את הטעויות שלו בהמשך החיים, ואין, זה מרובת שהוא יוכל לתקון. הזמן זה הדבר הכי יקר בעולם. הרבה פעמים אתה עושה שטות, שגיאה, שאתה לוקח משרה כזאת או אחרת, וחשבת שזה לא נורא וזה, ושילמת את המחיר. זה הוציא אותך מהלימוד, הפסדת הרבה זמן יקר שיכלת להתקדם. זה גם בחינוך ילדים, כל אחד עם שלו, לא השקעת בזמן הנכון. לא עשית את הצעד הנכון, זה אחרת. טוב. אז משה רבנו קיבל את זה, ואמר לו, מתי אתה חזה מכל העם שחי לראה אלוהים, אשר אמת צורי בצע, שונאי בצע. ושמת עליהם סלפים, שרי מאות, שרי חמישים, שרי עשרות. כאן, הזוהר הקדוש מעריך, כל חוכמת הפרצוף נמצאת פה. איך משה רבנו יכול לדעת מי זה אנשי חיל, יראה אלוהים אשי אמת? הוא אומר, יש חוכמת הפרצוף.
חוכמת הפרצוף אומר לך בצורה מדויקת, בצורה נפלאה ביותר, איך הגבות גודלות, איך השיער גודל, איך האוזן נראית, כל עבר ועבר איך הוא נראה, ולפי זה אתה תדע לבן אדם שתי וערב. אומר לך למשל, אדם שיש לו כך וכך, אם תעשה איתו מסחר לזמן קצר תרוויח, לזמן ארוך תפסיד. אדם שיש לו כך וכך, זמן ארוך תרוויח, זמן קצר תפסיד. דברים ברורים ככה בזוהר, כן? בכל הקווים של הידיים. לא יודע, אני שואל אותי מה אני רואה. סבא היה לו ספר שמפתח ומפענח את זה, והוא סיפר בשיעור שיום אחד ראיתי שאחד הילדים שלי התחיל ללמוד את זה. הוא אומר, פחדתי שהוא יהיה לי בבא, זרקתי את זה מהבית. הוא אומר, הורס את החיים, מה? כל היום יקבל קהל, יגיד לו, אתה ככה, אתה ככה, ומה? בסוף לא ילמד, אולי יתחם כסף, אבל חוץ מזה, שום דבר אחר לא. בדרך כלל זה לא עובד ככה, אתה רואה? זה המצב, כן. יש לו מה, אני רוצה 200, וזה מקצוע שמכניס טוב, כן? זה נראה שיש לך רוח הקודש, זה נראה שאתה יודע מי יודע מה, ויאללה, אנשים, כמו שאומרים, נפתחים. קודם תקנה גלימה לבנה, אחר כך נדבר. יש ביגוד למקצוע, צריך זה, יש תפאורה חיצונית. כן. קיצור, משה רבנו זה הזוהר פה, כל חוכמת הפרצוף נמצאת פה, הכל יש בתורה. וזו שאלה באמת גדולה בנוגע למשה רבנו. יש בשתי ספרים, בעל שם טוב על התורה מביא את זה, וגם בספר תפארת ישראל על המשניות בסוף קידושין, הם מספרים את הסיפור הידוע שמלך גדול אחרי קריאת ים סוף, שמע על משה רבנו, שלח את הצייר שלו שיצייר את משה רבנו. לראות מי זה האדם הגדול הזה, וצייר אותו, הביא לו אותו, רצה המלך להרוג את הצייר. אמר לו, מה? אתה לא יודע לצייר? לפי חוכמת הפרצוף שאני מבין, הוא אדם מושחת, בבעל מידות מגונות. אמר המלך, אני אלך לראות אותו בעצמי. טרח והגיע לראות את משה וראה שהצייר שלו דייק ביותר, וכמשה רבנו ככה נראה. ואז הוא שאל את משה, איך זה? הוא אמר לו, אני עבדתי על עצמי ותיקנתי את המידות שלי. הסיפור הזה זה סיפור שהוא לא אמיתי כנראה. למה? יש ספר שלם נגד זה. ספר שלם נגד הדבר הזה, יש את זה באוצר החוכמה, יום אחד ראיתי את זה. ואי אפשר להגיד את זה. למה אפשר להגיד את זה? כי הרי בחוכמת הפרצוף מה קורה? למה ישראל, ישראל מעל המזל, נכון? ישראל מעל הטבע. עד שאדם עושה מצוות מעשים טובים, משתנה לו הפרצוף, משתנה לו המידות. נכון שהוא נולד עם סוג מידה מסוימת. אוקיי, הוא נולד ככה, אז מה אם הוא נולד ככה? אבל זה משתנה. למה זה משתנה? כי הוא שינה את הרוחניות. ברגע שאתה משנה רוחניות, משתנה הגשמיות. אז מה שייך חוכמת פרצוף, מה שייך להגיד לך, אם כן, חוכמת פרצוף אצל יהודי. זה רק מראה על עכשיו. יש כוח לתורה ולמצוות לשנות דברים. אם ככה, איך אצל משה רבנו זה לא ישתנה? מובן מה השאלה? מה אתה מספר לי סיפורים? שמשה רבנו נראה מכוער, נראה עם מידות מגונות. מה הסיפור הזה? זה נשמע לא נכון. מבינים מה אני אומר? לכן זה לא נשמע נכון הסיפור הזה בכלל. טוב? אלא האדם על ידי מצוות מעשים טובים בעבודת השם כמו שצריך, הכל משתנה. רוחני. המלך הזה יכל לעבור את העמם ולהגיע למשרד בבין? קרה לו בחוץ. כן, זה הבעיה האחרונה כמו שאומרים, בסדר? זה בעיה האחרונה. אני טוען שהכל גנטי. לא, זה... המובן שבנמן יכול לעבוד על עצמו, ודאי. זה זוהר הקדוש. שאדם הכל תלוי בקידוש ההורי. מהניסיון הקצר שלי בחיים, הכל גנטי. אני רואה אבא גנב וילדים גנבים. ברור. אבא צדיק וירשמה ובעל צדקות, הילדים בעלי צדקות. אתה רואה את זה בחוש. בדיוק. אני לא יכול להגיד לך ב-100 אחוז, אבל אני רואה את זה במוטו ממש, אתה רואה... הגמרא אומרת שאתה זורק מקל שהוא נופל, הוא נופל על הישר, לא על הפנים. הוא אומר, נופל כדרך גידולו. ככה זה דרך בן אדם. בן אדם בגיל 40-50 הוא חוזר להיות כמו אבא שלו. אתה רואה אותו, הוא הופך להיות כמו אבא שלו, בפרט הבן הגדול, ככה זה עובד. אבל יש מקרים, מוצאים מן הכלל, מה פירוש? בנוגע לתורה ומצוות וזכויות וזה, זה מאוד מורכב גם אם הוא יתחתן. זה אחד המורכבים העיקריים בחיים אם הוא יתחתן. אם הוא יתחתן עם אישה שתסית אותו לדרך רע, כמו אחאב, אז הוא נטה מדרך הטובה. מה? אתה פוגע את
סנדק גם קובע, יש הרבה מרכיבים בחיים, קידוש אבי ואמו קובעים את הלבושים, זה הכי חשוב, סנדק קובע גם, ואישה קובעת, ולא פשוט, ואדם קובע לעצמו הכי הרבה, הוא קובע לעצמו הכי הרבה. שמעתי הסבר נפלא, שכתוב אצל אלעזר בן דורדיה, כשהוא חזר בתשובה, הוא אמר, הרימו גבעות, קבלו את התשובה שלי. ומה הסיפורים האלה? הוא דיבר עם הרים, דיבר עם גבעות, הוא היה בן אדם פשוט, הוא לא דיבר עם אף אחד. מה שייך להגיד, הרימו גבעות, קבלו את התשובה שלי. אלא, ולא קיבלו, מה ההסבר? הרים חזל אומרים זה אבות, גבעות זה אמאות. הוא התחיל לחפש אשמים למצב שלו. למה אתה נראה ככה? הוא אומר, זה אבא שלי אשם, אמא שלי אשמה, אתה יודע איזה חינוך קיבלתי, אם הם היו מדברים איתי אחרת, אז הכל היה נראה אחרת, אתה יודע, תמיד אפשר למצוא תירוץ. לא קיבלו את התשובה שלו. מה זה אומר? הוא אומר, אין שום תירוץ לא היה לו ללזם בדורדיה. לא אבא שלו אשם ולא אמא שלו אשמה. ברגע שלא היה שום אשמים, והוא לקח את האחריות על עצמו, אז פרחה נשמתו מתוך תשובה. כאילו הוא חיפש אשמים, חיפש למצוא תירוצים. ברגע שהתירוצים נגמרו ולא היה שום תירוץ למצב שלו, אז הוא חזר בתשובה באמת. כל עוד שיש לאדם הצדקה, למה? אז הוא מחפש רק את מי להאשים. אלא הקדוש ברוך הוא לא בא בתור נבואותיו, וכל אחד יש את הכלים שלו, הוא קיבל כלים, והוא יצליח להתמודד איתם. הקדוש ברוך הוא מביא לאדם מצב שהוא יצליח להתמודד איתו באשר הוא. כל אחד עם הכוחות שלו וזה. האנשים היום מאוד אוהבים מהר להתייאש ולומר זהו, זה אני, זה התכונה שלי וזה הזה. יש לך בעניין של המזלות, זה עניין גדול, מאוד המזלות, רואים את זה בחוש שזה עובד, שאדם ממזל פלוני שייך לזה, ואדם ממזל פלוני שייך לזה, יש בזה מומחיות גדולה, ורואים שזה דופק חזק מאוד, ואתה רואה את זה בחזל שהם השתמשו בזה וידעו את זה. לא עושים איזה סיפור, שוב, תמים תהיה עם השם אלוהיך. אבל אדם, הנה, רואים שבמזל שלו הוא יהיה גנב, כמו רב נחמן בר יצחק, הגמרא אומרת, הוא צריך ללבוש כיפה כל הזמן, כדי שהוא לא יהיה גנב. פעם אחת נפל לו הכיפה, מיד קפץ וגנב, כן? אמרנו, נשלח אותו לכנסת אם היה פה עכשיו. אבל זה ככה זה. זה לא משנה. כן, שם ביתר ולא באיסור. כן. טוב. לא, אז אתה רואה, אז אומר לך, זהו, אני ככה, אני, מה אתה רואה? אני ככה, אני נולדתי בחודש כזה, אני תפור עליי ככה, זה התכונה שלי. ונגמר הסיפור, הוא אומר, בסדר, הקדוש ברוך הוא נתן לך אפשרות להתמודד עם המצב שלך. אין, אדם לא נולד כדי להתייאש, לא הביאו את האדם לדפוק אותו. אז יש לך תכונה מסוימת, יש לך קושי בתחום הזה, תגיד, אתה יודע שאין לך תכונות אחרות יותר גרועות שיש לאחרים. כל אחד, הוא בא עם איזה תיק לתקן, מה באת להתעברר פה? לשבת פה על כיסא נועה. הדין שמה שונה ומשונה. מידת הדין שמה חזקה מאוד. כל אחד לפי משהו אחר. ברור. יש לנו אחד ה... לא יודע, נזכיר שמות. היה כאן תמיד חכם מאוד גדול בירושלים. תמיד חכם. בעל ייסורים איום ונורא, אני הכרתי אותו. היה לו סכרת חמורה. הוא התעבר וחתכו לו רגליים, הוא נפטר בגיל 50 ומשהו, צעיר. הוא היה על כיסא גלגלים, איזה מצב הוא היה, ממש על הפנים. הוא נפטר לפני 4 שנים. הוא בא בחלום לבן שלו השבוע, והוא אמר לו, רק עכשיו הוצאתי מגיהינום. הרי איסורים כאלה ומצב כזה, אתה אומר איסורים חפרים וזה. הוא אומר לו, מה? הוא אומר לו, ומה עם כל החברים שלך שהיו איתך בישיבה ונפטרו? הוא אומר, הם עדיין שם. ככה הוא אמר. כן. לא פשוט, אנשים חושבים, 12 חודש, מסודר. לא, איך זה? אתה מסודר, מה מסודר? מה? אין פירושים, זה כפשוטו. מידת, כל בעולם הזה, כמה שאתה יכול לחזור בתשובה ולעשות מצוות, אתה תצליח. שמה, מידת הדין, אין שום חסד שמה. הכל על קו הדין. כל האומר הקדוש ותרו ותרן, יוותרו בני מאה. אדם צריך פה בעולם הזה, 12, זה ככה בדיוק היה כותב. לא, לא. יש גיהינום התחתון, יש גיהינום העליון, יש בזה שלבים. זה לא הולך ככה, להגיע לגן עדן שממנו, לגיהינום, שממנו יוצאים אחרי 12 חודש, זה תהליך מיוחד.
כמו שמספר הרב הגדול, הרב יהודה פתיה, שהוא הכניס את שבתאי צבי לגיהינום, כל הרשעים בגיהינום יצאו וזרקו אותו, אמרו לו, רשע, תצא מפה. כאילו, גיהינום זה נשמע איזה מדור של צדיקים כאלה, אתה מבין? זה לא חבר'ה... חבר'ה שהם הגיעו לזיכוך מסוים, שזה הבעיה שלהם, גיהינום של 12 חודש. זה תהליך מיוחד. יש כאלה נשאר, יש כאלה... מי יעמוד בדין? באמת, זה לא פשוט. מי יכול לעמוד בדין? מה השאלה? אין... גם יצחק והאבות הקדושים יעשו לגיהינום? לא. האבות הקדושים לעתיד לבוא להם... זה לעתיד לבוא, כתוב במדרש, יום הדין הגדול והנורא, אפילו האבות לא יעמדו בדין. ולא יהיה לנו, אלא הזכות של יהוה הנביא יגיד כל האיסורים שעברו עם ישראל לא יגן עליהם, וזה יעמוד לנו בדין. כך, זה יום הדין הגדול והנורא. אתה רואה ששמואל הרמתי פחד. למה הרגזדני, נכון? שאלה אותו באוב, למה הוא פחד? הוא פחד, הלך והביא את משה רבנו שיעיד עליו שהוא קיים את כל התורה כולה. הזעיק את משה. אז מדובר באדם שבאמת שמר את התורה כולה, מדובר באדם צדיק מושלם שהיה לו מי שיעיד עליו ויש מי שיעיד והיה לו מלפחד גם. אתה מבין? יום הדין הגדול והנורא, שזה יום תחיית המתים, זה לא פשוט בכלל. זה אין למה לדבר. אחרי הדין בשמיים שיש עכשיו, שאדם נפטר, עוד מחכה לו דין, יום הדין הגדול והנורא. קיצור, הכל בסדר. הכל טוב. כל רגע שאדם יושב ולומד, חוזר בתשובה, ברוך השם, זוכה. מה, אחר כך יהיה טוב. וזהו, בואו נחזור לעניינים. אז זה אומר שמשה רבנו לא מצא בסוף את האנשים שהוא מחפש, לא, שונא בצע לא מצא אף פעם, לא היה ולא יהיה, אלא מצא רק חלק מהעניין, שמה? שהוא מצא, והבחר אנשי חיל, אנשי חיל, זה מה שהוא מצא. כמעט התנאים שהיו נזקקים לעניין הזה, הם לא קיימים כל כך, כן? לא פשוט. בסדר? עוד יש פה, מה? אנשי בצע לא מצא. לא. שונאי בצע, לא אנשי בצע, אנשי בצע יש בלי סוף. כן. לא פשוט, המידות, מידות זה דבר עיקרי בכדור הארץ, והעיקר העניין שאדם בא לעולם זה לתקן את המידות שלו. שמעתי מהרב הגדול, הרב שמואל אוירבך. הבחור אחד שאל אותו, אמר לו ככה, אמר לו, יש הרבה הרבה דברים שמנקים לאדם את העוונות שלו. כל העני יש שמר רבה בכל כוחו, בגלל הדין של 70 שנה, זה מחפר עוונות. מי שגר בארץ ישראל, מחפר. וגם כל דבר יש כפרות, ומי שנקבר בארץ ישראל, כפר אדמתו עמו. ובקיצור, יש כל כך הרבה דברים, מי שקורא איזה שיר בשמחה, מתחפר לו. מה עוד יש? יש הרבה סגולות כאלה, ממש. יש הרבה. אומר תהילת דוד בכל יום, מופתע שהוא בן העולם הבא. בקיצור, אנחנו מסודרים. אז אומר, אז מה עיקר הדין לאדם? אומר, עיקר הדין לאדם זה המידות. אומר, זכויות ועבירות פחות או יותר תסתדר, פחות גיהינום, עוד שנה, פחות שנה, זה לא הבעיה. אומר, מידות, זה עיקר תחילת האדם שבא לעולם. אם הוא בא לעולם, יצא ממנו ולא תיקן את המידות שלו, לא עשה בלא כלום. אז הוא עשה הרבה מצוות, הוא עשה הרבה. אבל זה לא התכליס. התכליס שהאדם נברא בעולם, כדי שיתקן את המידות שלו. אם הוא תיקן את המידות, זה הדבר הכי גדול. כל השאר זה מתגמד לעומתו. דבר גדול מאוד. וזה הכי קשה. נכון. אתה מקבל אותם מולדות, זה דברים מולדים. זה הכי קשה. אבל זה העניין, שאדם מזכך את עצמו ומתקן את המידה שלו. זה החוכמה. אבל אדם שהוא נשאר עם המידות שלו, אפילו שהוא עבר את הכדור, שהוא עבר פחות או יותר בסדר ועשה מצוות, זאת אומרת, זה לא התכלית. התכלית של האדם זה לשנות את המידות. כן. ביטחון באשם, אם יש לאדם, זה נכס לחיים, ופשוט לגשמיות. אדם, אם יש לו ביטחון באשם, הכל יש לו, כן? זה מעין עולם הבא בעולם הזה. אם אדם יודע שיש לו אלוקים איתו, וכל רגע ברגע הוא חי במוחש, שהשם איתו, אז הכל טוב, כמו גם זו לטובה. לא יהיה לו אף פעם צער, לא צרה ולא צבחה. כל מה שיהיה לו, מקבל את זה באהבה. לא יהיה לו לא מחלת סוכר, לא התקף לב, לא כלום. כן? חי בשנטי, כמו שאומרים. כל טוב.
זה אדם עושה את הצרות לעצמו, שם ירחם. נחזור לעניינים. עכשיו, משה רבנו, כאן רואים דבר גדול בין ראש של גוי, שזה יתרו, לבין ראש של היהודי. הוא אמר, כל הדבר הגדול יביאו אליך, כל הדבר הקטון ישפוטו הם. זה כמו שהיום עובד במדינה פה. יש לך בית, אני לא מכיר אותם כל כך, אבל שלא נכיר אף פעם, בית משפט השלום, ויש לך מחוזי, והתחתון ביותר, עליון. אז המחוזי, יש שלום, איך זה עובד? שלום, זה עד 30,000 שקל. כן, יבוא, יותר מדי, זה יותר מהצדק, זה הבעיה. כן, השלום, זה עד, נגיד, 30,000 שקל. המחוזי, עד 100-200. תביעות קטנות 30. כן. שלום. יש קטנות. טוב. הולך לפי סכום. מגיע לסכום מסוים, אתה מגיע לעליון. למה? זה כסף. זה גוי, מדבר ככה. דבר הקטון, כסף קטן, הם, גמר גדול, יגיע למיליון, יגיע ל100,000 שקל, יבואו אליך. אצל התורה זה לא ככה. אלא דבר הקשה, יביאונו למשה. דבר הקטון ישפוטו הם. יכול להיות דין פרוטה כדימיה, יכול להיות דין פרוטה שקשה לשפוט אותו, קשה הלכתית, יש כמו קושי. אבל יש דין שהוא מיליונים, פשוט, הלכה פשוטה, אין עוררים, על דבר ברור, וזהו, נגמר הדיון. אין מה לעשות. זה לא עובד לפי עניין של הרבה ומעט, אלא לפי קושי ויכולת. ככה שמעתי מסבא שאמר. כן. כי דבר, יבוא דבר, בא אליי, הדבר בא אליי, לא הכמות. יפה, דבר, יפה, מה אומר? בבתי משפט אתה רואה גם בבתי דין תורניים מחצים את הפשרה, הפשרה זה לא אמת. לא, היום, כי אין לנו כוח הרבה, אין לנו כוח היום. אנחנו היום בבתי הדין יש לנו בעיה עם הנושא הזה של המשפט, ואנחנו נוטים יותר לפשרה כי אנחנו לא יודעים לדון כל כך. כן, אבל אבל גם בפשרה, לא. על 500 שקל, עוד שמונה שנים... כן, אני אגיד לך. אבל גם בפשרה זה מושפע מההלכה, למשל. כי ביטלנו את השבועות. דבר ראשון, אין שבועות היום. אז כל העסק הסתבר. אם בא עד אחד רק, בא עד אחד לטובתך, נכון? עד אחד מחייב שבועה. שתי עדים, היית זכאי, מקבל את כל הכסף. הבאת רק אחד, מחייב שבועה. אנחנו לא יכולים להשביע. אנחנו לא משביעים היום. מה עושים? אז בפשרה אתה כבר מקבל 3/4. בגלל שהיה לך עד אחד, לא יהיה פשרה 50-50, יהיה פשרה של 3/4, כי היה פה שבועה. הבנת איך זה עובד? ככה זה עובד. אבל זה לא אמת. כן. זה לא אמת. כן. זה לא אמת, זה לא אמת. אני רוצה את החלק אבסולוטי. אי אפשר. אנחנו לא, כי אי אפשר, כי אנחנו לא משתמשים, כי אנחנו לא משתמשים עם שבועות. לא בלי שבועות. אנחנו, יש מצבים שאנחנו... ובכל זאת הם פוסקים, כמו שאתה אומר, כמו שהוא אומר, נסתדר ביניכם, נסתדרו ביניכם, מתחיל בעיה. לפעמים. לפעמים, אם זה שחור לבן, אז זה שחור לבן. יש כן מצב שאין, יש מצב שחור לבן. אבל יש מצב שלא. אומר לך, לא, תראה, יש פה בעיה, זה מורכבות. יש פה בעיה, ושבועות אנחנו לא רוצים לקחת, אז אנחנו עושים כאן את הפשרה מסוימת. גם בתי משפט של המדינה. גם ככה. עושים לעומת. כן, להיות דיין זה הכי קשה. להיות דיין זה הכי קשה, כאילו שונאים אותך. כן. טוב, זהו. זה פחות או יותר העניין. היו כמה דיונים אצל אבא שאנשים תפעו דין, רוצים דין, לא רוצים פשרה, והוא הסביר להם בעדינות שזה לא שייך. כאילו, לא שייך. אבל אנחנו לא מחפשים כאן להוציא את הצדק, לא יהיה צדק. אם נדע צדק פה 100% יהיה פה 100%, אבל יש דברים שהם לא ברורים ואין לנו הרכלים להתמודד איתם, אז אנחנו צריכים ככה ללכת בין הטיפות. עוד לפני כ-100 שנה עוד היו משביעים, אפילו פחות. עוד היו משביעים. בדור האחרון אנחנו הורדנו את השבועות כמה שיותר. כי אנשים נשבעים לפעמים לשקר, או לפעמים שהוא חושב שהוא צודק. ואתה רואה את זה בחוש. אנשים שנמצאים בכסף, והוא בחובות והוא צריך כסף, כן? הוא לא משקר, הוא לא רואה בעיניים. הוא מדומיין שהוא צודק, הוא מדומיין שהכסף של השני שייך לו.
הוא משוחד, אבל זה משהו, אני ראיתי את זה כמה פעמים בחיים, הייתי המום. אני ראיתי בן אדם, אני מכיר אותו, אני יודע במי המדובר, והוא יודע ספר, והוא מבין עניין. פתאום זה נגע אליו, והוא מתהפך, ואתה רואה בן אדם, לא רואה בעיניים, הוא לא רשע. אתה מבין שהוא לא מבין, הוא פשוט, הוא לא מבין, והוא משוכנע שהוא אומר איך הוא צודק, והוא לא מבין שהוא לא, אחרי זה לא מתחיל. אבל הוא... מה? כן, סיפור עם השח, עם הספר שלו. זה משהו מדהים לראות את זה, שכשהאדם, הדין נוגע אליך ואתה נוגע בדבר, אז כבר אתה רואה שאדם לא רואה את האמת. הוא לא רואה את האמת. והכל קורה גם יותר שהוא צריך כסף. אם הוא לא צריך כל כך כסף, זה כסף מיותר, בוא נקרא לזה, אז זה לא כל כך קורה. אבל כשהוא במצוקה, אז זה קורה מהר מאוד. זה ככה. מה? אין אדם רואה חובה לנפשו. כן, במידה מסוימת זה ככה. אכן, אז זה יכול לגרור אותו לשבועה. אנשים נשבעים לך, הוא אומר לך, אני נשבע על האמת. הוא חושב שהוא נשבע על האמת, הוא אומר לך. כך וכך היה. אתה רואה את זה גם בכל מיני מקרים. אתה רואה אדם שעשה תאונה. ואתה יודע, 100% עמדת בצד, ראית איך הוא עשה את התאונה, הוא 100% השם. אתה בא מדבר איתו, הוא אומר לך, מה פתאום, אני לא השם. הוא משוכנע 100%, הוא ישבע לך שהוא לא עשה את זה והשני השם. אתה 100% יודע שהוא השם. אתה ראה, אין, אתה לא תצליח לשכנע אותו, לא עזור לך כלום. אין, זה דברים עזורים, שאדם זה מגיע לדיונים, ואתה מגיע לדברים שנוגעים אליך, אתה מגלה, אתה לא מכיר, אתה אדם לא רואה את האמת, הוא לא רואה אובייקטיבי. מגיעים לשבועות שקר. התקשרתי לביטוח, אז אני אומר להם, שוב, אני אשם שדפקתי את האור, שתלמו לו. אל תודה, מה לא תודה? אמרתי, אני אשם כסף, כדי לא להודות, אני מודה, אל תחפשו אותך אשם, אם אני אשם. לא צוחק, הם מחפשים ש... כן, כן, מלמדים אותך לשקר. יש מי... אל תודה, מה זה אל תודה? אני אשם, מה אתם רוצים? כן, לשבועה זה לא פשוט, כן? ומשלמים על זה מחיר מיידי. לכן, בזמנים האחרונים הורידו את זה והורידו את זה ואומרים לך, טוב, אנחנו נעשה דיונים בלי שבועות ונגמור את הסיפור. זה בעיה, זה נושא מורכב. אבל אפשר לדרוש מהדיינים, אני רוצה לדעת איך הגעתם לזה. כן. יש דיינים שמשתפים פעולה ויש שלא. אני מכיר דיין שהוא מאוד טוב, והוא משכנע את ה... הוא יושב, תראה, לא כל בן אדם הוא ראוי לקבל הסבר. זאת אומרת, אם אתה מבין עניין ואתה יודע ללמוד, הוא יושב איתך, אני אסביר לך, תשמע, יש סעיף זה, בוא נלמד, אני אראה לך שאתה חייב. אני אסביר לך למה אתה חייב. אבל הרבה פעמים זה אדם המאמץ, הוא לא מבין עניין, מה אני אסביר לו? מה הוא יכול להבין? הוא לא מבין עניין. אבל אני מכיר דיין כזה שהוא עושה את זה. זה עבודה כפולה, כמו שאומרים, הוא לא חייב לך כלום, אבל הוא עושה את זה, ואנשים יוצאים מרוצים. הוא אומר, הוא מסביר לו, הוא מראה לו, תראה, אתה חייב, תראה כתוב ברוך השם משפט, ככה כך, אתה חייב, מה אתה חושב שלא? למה אתה חושב שלא? תגיד לי אתה, למה לא? הוא משכנע את הבן אדם שחייב, וזה ממש טוב. רובם לא עושים את זה, ואז הם מוציא אנשים ממורמרים בצורה לא ברורה, כן? וזה טוב שגם הדיין אוהב לעשות את זה במידה מסוימת. למה? כי לפעמים הוא טועה. למה אני צריך לקחת על עצמי את זה? אני מסביר לבעל דין שהוא מבין עניין, או שיש לו טוען רבני, תשמע, אני אומר לך, אתה חייב מזה וזה. אז הוא אומר לי, לא, אתה טועה. אין לי בעיה, אני עדיין טועה, מותר לי לטעות. אז אני אחשוב, אני אגיד תשובה, נכון, אני טעיתי. מה לך, שגוי? למה אני צריך לקחת על עצמי את הטעויות? מה הבעיה? אבל כן, אתה יודע, זה סוג בני אדם. גם בדיינים יש סוג בני אדם. יש כאלה אנשים שלא רוצים לשמוע. זה סוג בן אדם שלא אוהב לשמוע דעה של מישהו אחר. יש אנשים שפתוחים לשמוע מאוד, ויש אנשים שלא מוכנים לשמוע משהו אחר. כאילו, סוג, אופי, אופי. הוא חושב שמה שהוא חושב זהו. הוא לא רוצה לשמוע, לא, הוא חושב שהוא... טוב, יאללה, זה ככה זה. מידות, ככה, אדם נולד ככה. אה? תמשיכי, יאללה. נגמר פרשת הדיינים. עכשיו, יש לנו... יתרו, הוסיפו לו עוד אחת. מה היה? קוראים לו יתר, הוסיפו לו וו.
לא כמו ה' של אמר השלה הקדוש לאברהם אבינו הוסיפו ה' וכאן הוסיפו לו ו', למה? לרמוז לו שבא לקבל את עשרת הדיברות. אז זה י' זה עשרת הדיברות ועוד ת' ר' ו' מצוות יותר משבע מצוות בני נוח. כל זה אומר מי בעל הטורים? שבע מצוות בני נוח, ת' ר' ו' ועוד שבע תרי"ג מצוות. י' בא לרמוז לעשות התורה, זה השם שלו. כן, אין בעיה. לא, אבל מי יתר עשו אותו יתרו? הוסיפו לו אות אחת. לא, זה שמות אחרים, אבל יתר יתרו זה מה שהוסיפו לו וו. למה? זה אומר בעל התורים. אומר השלה, גם רות נקרא על שם זה, על שם תפרש וו, ששבע מצוות ועוד תפרש וו, שהיא הייתה חייבת בלאו אחי, וזה עניין תרי"ג. עוד אומרים שבספר ידי משה אומר... מה? מי? רות? לא הוסיפו, זה השם שלה המקורי. אולי היה לה שם גוי, וזה היה השם העברית, לך תדע. כן? ועוד יתרו, עוד יש פירוש בזה בפרדס יוסף, הגמרא בעבודה זרה דף י"ז אומרת, הפורש מאמינות מיד מת. נכון? שתי עבירות שאדם אדוק בהם, אם אדם חוזר בתשובה צריך למות. התשובה כרוכה במוות, וזה מינות, כן? ו... עריות. אלעזר בן דורדיא לכן מת בתשובה שלו. וזה מה שכתוב, כל באיה לא ישובון. הגמרא דורשת כל באיה של מי? של עריות, עריות ומינות. עריות ומינות, אם אדם אדוק בהם, אין תשובה אלא מוות. וכאן הוא היה כאן במינות, או איזה מינות, כהן לעבודה זרה של כל העולם, הוא היה אפיפיור. ולכן היה צריך למות, לכן נתנו לו אות אות וו, שזה אות החיים. כמו שכתוב בתיקוני זוהר, סימן תיקון סמ"ט. וישם השם לקין אות, איזה אות? זה אות וו שם לו כדי להגן עליו. אות החיים, וו זה אות החיים. אות האמת ואות החיים. ולכן הוסיפו לו אות וו, כן? מה? מי מסכן? אז רבי שלום, בוא תשמע פירוש נפלא. רבי שלום מקמינקה, הוא היה אחד מאיש אלוקים קדוש מאוד. הוא אומר, תראה מה הפסוק אומר. כל באיה לא ישובון, מה ההמשך? כי לא ישיגו אורחות חיים. כל זה מישהו חוזר בתשובה בלי תורה. אבל אם הוא חוזר בתשובה עם תורה, תמיד אדם יכול לחזור בתשובה. אין מצב שלא. וזה מתקן ומתקן הכל מכל כל, אפילו מה שכתוב מעוות לאורך לתקון, תורה לשמה מתקנת. ככה רבי יעקב אבו חצר המביא, אפילו האדם שהוא נולד מנידה, כתוב בזוהר הקדוש, שבר נידה הוא ייצור תמה, וכתוב עליו איזה כללות, אדם שנולד בלי תעלת המשפחה, וואו, וואו, מה עובר עליו. לא פשוט בכלל, כתוב בחז"ל, אז פנים, מה לא? אומר הרב הגדול רבי יעקב אבו חצירה, על ידי זה שילמד תורה לשמה, הוא יכול גם להפוך להיות איש אלוקים קדוש. תורה לשמה מזככת את הבן אדם. לא רק מזככת את הבן אדם, מזככת את כל הבית. זאת אומרת, אפילו הוא הוליד ילדים, משפחה, שהם נולדו לא בתורת המשפחה, והוא פתאום חזר בתשובה, פתאום כולם יכולים להתאפר. אם האבא יושב בבית, לומד תורה לשמה, מקדש את הבית, מעדן את הנפש של הבנים והבנות והמשפחה כולם. זה כוח של תורה. וזה אומר הפסוק, כל באיה לא ישובו, כי לא ישיגו אורחות חיים. מי שחוזר בתשובה בלי תורה, זה התוצאות. אבל מי שחוזר בתשובה עם תורה, תורה יש לה את הכוח כמו אש. הופכת את הבן אדם לגמרי, מתיחה אותו, מחזירה אותו ליצור אחר. אין מידות רעות, אין כלום, הכל הופך להיות, התורה זה כוח שלה, זה כוח עצום. על ידי תורה אדם משתנה לגמרי, אבל מה כל זה שהוא לומד תורה לשמה? שימו לב למילים, תורה לשמה, ופה החתירה שאדם צריך לחתור אליה, כל התומד תורה לשמה. אם הוא לא לומד תורה לא לשמה, לא, אין את הכוח הזה, רק בתורה לשמה יש את הכוח הזה. לכן אדם צריך כל החיים שלו לשאוף להגיע לתורה לשמה. וממילא כבר הכל מסתדר. אם אדם לומד תורה לשמה, זוכר לדברים הרבה. נקרא רע, אהוב, אוהב את הבריאה, אוהב את המקום, נכון? כל המשנה הראשונה של מסכת אבות. וזה הרמיזה אומר בהקדמה.
לעץ חיים, אומר שכל אדם, כל הצרות שיש לנו זה שאדם לומד לו תורה לא לשמה. אומר, ואם אדם טוען שהוא לומד תורה לשמה ואין לו ישועות ואין לו זה, אומר רבי מאיר מכחיש, או אומר, מה אתה חושש רבי מאיר, אז אתה מדבר? יש לך, מי צודק, אתה או רבי מאיר? סימן שאתה לא למדת לשמה עדיין. אומר, אני לומד לשמה. אומר, לא, לא. תחשוב טוב, תגלה שאתה לא, עדיין לא הגעת ללשמה, ואתה רחוק מזה כי מתחרה קשת. כן? טוב, ושמים לב משהו מיוחד פה, אומר בארזור על המדרש פה, אומר, שימו לב, כל האותיות שמוסיפים זה רק שם הוויה. יהושע, אברהם, שרה אותי, יתרו ואב, כן? אין לנו שמות אחרים שמוסיפים. וגם את מי שמורדים לו שם, מורדים משם הוויה. עפרון חסר וב, יהון הדב חסר היי. כל מיני חזלים שיש בזה, זה המשחקים רק בשמות הוויה, מוספה והורדה. כן, בסדר. עכשיו אנחנו מתחילים את המתן תורה. מתן תורה בחודש השלישי יצא סיסי מצרים, ביום הזה באו מדבר סיני. ביום הזה באו מדבר סיני, מתי הם הגיעו? בראש חודש, והיסו מרפידים ובאו מדבר סיני והחנו במדבר, ויחן שם ישראל נגד ההר. עם ישראל חנו ויחן שם קיש אחד בלב אחד. אומרת הגמרא, למה משה רבנו היום לא אמר להם כלום? אלא רק לבחורת. אומרת הגמרא, ביום הראשון לא אמר לו ולא מידי, משום חולשה דאורך. מה זה חולשה דאורך? חולשה דאורך? חלשים, עייפים מהדרך. נשאלת השאלה, מה אתה מדבר איתי? מה יש לדבר? קודם כל, הוא לא אמר להם איזה משפטים מיוחדים שצריך בשביל זה מאמץ פיזי עצום. הוא אמר, מה אתם ראיתם? אתם תהיו למערכת כהנים? כאילו זה יודע, כמה משפטים כבר קיבלו, איזה מדיים קיבלו? זה לא היה רבע שעה דיבור, שתי דקות, חמש דקות, מה הבעיה? מתכוננים למתן תורה כל כך הרבה ימים, סופרים ספירת העומר, אומר לך, לא, עכשיו אנחנו עייפים, דבר מחר. באמת. תתחיל את התהליך של מתן תורה, מה כל כך, מה העניין? ועוד, וכי באמת הם היו עייפים, הרי כתוב, נעליך לא בלטה מעל רגליך, ורגליך לא בצקה, זה 40 שנה. זה היה נס? לא נס, זה פשוט, או למה? איך סבא הסביר? הם היו הולכים על ענני כבוד. גם למתחת לרגליים שלהם היה ענני כבוד. מה זה אומר? זה כמו מדרגות נעות, אתה בכלל לא הולך. אתה קצת עושה מאמץ, תעלה מדרגות בתוך המדרגות נעות. איך זה נראה? עלית שלוש מדרגות, הרווחת משהו. איך אתה מה? לא עשית משהו. לא רציני. ככה הם לא היו הולכים מתעייפים, זה לא היה ככה עובד. אז מה אתה מדבר איתי חולשה דרך? איזה דרך, איזה סיפור. לא רציני. אז למה לא יכל לומר לו ולא מישהו שום חולשה דרך? אז יש איזה שתי הסברים נפלאים. הרבי מלובביץ' אומר, פירוש נפלא, אומר, שמה כתוב, ויחן שם ישראל נגד ההר, קיש אחד בלב אחד. יהודי שיהיה באחדות עם השני, זה לא מציאותי בכלל. זה לא, מאוד קשה שיהודים יהיו באחדות. היהודים בטבע שלהם, הם לא יכולים להיות באחדות. אני רק אגיד לכם משפט אחד שהוא מאוד נכון. אנחנו פה במדינה, כל היהודים עובדים, הם לא עובדים. למה הוא לא עובד? יש לך מקצוע, תעבוד בה. הוא בכלל לא חושב על המקצוע, הוא חושב מה, איך להתקדם הלאה. נתנו לך עבודה, תעבוד. הוא אומר, רגע, אני לא צריך להיות פה, אני בכלל צריך להיות שם. כל מקצוע שהוא מקבל, הוא חושב מה יהיה יותר גבוה. הוא לא נמצא בשטח. למה? המהר"ל מפראג אומר, זה מראה על עוצם הגדולה של הנשמות שלנו. יהודי לא מסתפק במועד, גוי, תן לו משרה, מבסוט, כמו בהמה, אוכל, שותה, יושן, יש לי משכורת, חי את החיים שלי, מה הבעיה? אין לו בעיה בחיים. יהודי אף פעם לא יהיה טוב, למה? יש לו נשמה, רוצה תמיד לשאוף לגבוה. אז אף פעם לא טוב לו, הוא תמיד רוצה להתקדם, הוא לא יכול להישאר באותו משרה. תגיד לו, אתה מרוצה במשרה שלך, אתה זה? אני צריך להתקדם, אני לא יכול להישאר פה, מה הבעיה שלך? אתה בקושי עובד, יש משכורת, מה הבעיה? לא, אני חייב להתקדם. זה יהודי, וגם לכן זה גורם להם לחוסר אחדות. גוי, יותר קל להם להיות מאוחדים. בגלל זה, יהודים, שתי אומרים, שתי יהודים שלוש דעות, זה דבר נכון מאוד. ולכן, שתי יהודים שלוש מפלגות. לכן, המצב הוא ככה שיהודים קשה להם להיות באחדות. ומתן תורה היה חייב להיות אחדות, כמו שאומר הרגוד שובר, למה?
כי עם ישראל הפכו לעם, וזה אחד היסודות שלו הגדולים. עם ישראל הפכו לעם. עם זה לא קיבוץ נידחים, אלא זה חפצה בפני עצמה של עם. כמו שמניין זה לא 10 אנשים נפרדים הופכים להיות מניין, אין כאן 10 פריטים, אלא זה הופך להיות חפצה חדשה של מניין. ולכן נשים לא מצטרפות למניין. תיקח 10 נשים, זה לא מגיע לחפצה הזאת. רק בגברים יש את זה, זה כוח מיוחד שמאחד והופך אותו לחפצה חדשה. שזה הרבה נפקמינות. אחד, עוד דבר זה עם. כדי להיות עם צריכים להיות מאוחדים. יהודים להיות מאוחדים, כן? עם שלם, אתה אומר להם, חבר'ה, אתם רוצים את התורה? ואיכן שם ישראל נגד ההר. אם היו צריכים לעבוד על עצמם, אחדות. אז זה היה בשבילהם יגיעת נפש ויגיעת בשר להיות מאוחדים. אתה מאוחד עם השני, מאוחד איתו, זה כמו לא אח שלך, להרבה יותר מזה. אין, אחדות מלאה. וזהו חולשה דרוכה. הם באו למדבר סיני, הם היו מותשים נפשית מהמאמץ הגדול הזה להיות באחדות. זה חולשה דרוכה. אי אפשר היה לדבר איתם, לא היה עם מי לדבר, החבר'ה צריכים ללכת לישון, חייבים לנוח מהטרחה הגדולה הזאת להיות מאוחדים. פירוש נפלא של הרבי, פירוש כאילו פשוט. עוד פירוש יש בזה, שחולשה דאורחה, אורחה זה אורח. הגמרא אומרת שאורח מגיע, ביום הראשון הוא מתבייש, לא רוצה כלום, אתה אומר לו, הוא רוצה לאכול, רוצה לשתות, לא, תודה, הכל טוב, הכל תודה. מחרת, כבר אתה מביא לו, אוכל, שותה, ביום השלישי כבר הוא מבקש ממך, נכון? כבר תובע. יכול להגיד לך, תרגיש בבית. ככה זה חולשה דאורחה, זה חלישות דעת של האורח. קדוש ברוך הוא רצה שעם ישראל יבקשו ויאמרו, אנחנו רצוננו לראות את מלכנו. אם עם ישראל לא היו מבקשים את זה, הם לא היו מקבלים את זה. כל דבר צריך להיות בתורתא דלתתא. וזה חוצפה לבקש את זה. מי אתה שאתה תבקש לראות אלוקים? מי אתה? מה אתה מדבר? כן? אפילו אליה הנביא לא יבוא אליך. מה אתה רוצה? אבל ישראל, הקדוש ברוך הוא רצה שיהיה להם את החוצפה הזאת וההעזה הזאת לבקש רצוננו לראות את מלכנו. ולכן לא התחיל איתם את המסע ומתן מיד. למה? משום חולשה דאורחה זה חלישות דעת של אורח שביום הראשון הוא מתבייש. הוא רוצה שהם יתבייתו, ירגישו בבית, ואז הם מבקשו את זה בצורה יותר ברורה. ועדיין הם ביקשו את זה בצורה עדינה. איך רש"י אומר? אנחנו רואים את זה במתן תורה. בא משה רבנו ואומר לעם ישראל, ואומר, ואסף את הדברים מאלה שציווה השם. מה השם אמר לו? שאני רוצה לכם את התורה דרך משה רבנו. ואז ואנו כל העבדו, כל דשר דיבר השם נעשה. מה הם רומזים? שאנחנו לא רוצים לשמוע מה אתה מדבר, נמאס לנו לשמוע ממך דברים, רוצים לשמוע ישירות מהשם. וישב משה את דברי העם אל השם. מה זה וישב משה את דברי העם אל השם? הוא השיב לו בצורה עדינה, שהם מוכנים. כן? והקדוש ברוך הוא ידע שזה לא נכון. ויענו, ואז, ויענו כל העם, ויאמר השם אל משה, הנה אנוכי בא לך באב הענן. בעבור ישמע מדברים, אחרי אומרים לעולם, אין בעיה, אני מתחיל את מתן תורה דרכך, אני מעביר לך את התורה, תעביר להם. ויגד משה דברי העם אל השם. הוא היה חייב להגיד לו את האמת, הם לא רוצים אותי, הם רוצים לראות אותך. זה ויגד, מקודם הוא אמר וישב. מה זה וישב? תשובה, כן, מוכנים, יאללה, מתן תורה. אבל משה ברוך הוא אומר לו, יאללה, אני מתחיל, אני נותן לך את התורה, תעביר להם, אומר לו. תעצור, זה לא יתקדם. וזה אומר רש"י, נקרא רש"י. ויגד משה דברי העם אל השם, תשובה על דבר זה שמעתי מהם, שרצונם לשמוע ממך. אין הדומע שומע מפי שליח, לשומע מפי המלך. רצוננו לראות את מלכנו. שמעתי, זה הבנתי. לא היה חוצפה לישראל לבקש את זה, אלא הם הבינו... הוא הבין את זה מבין השורות שהם לא מרוצים שזה משה מביא להם את התורה. הם רצו לקבל את זה ישירות. ולא היה להם חוצפה להגיד את זה, וגם משה אמר, זה אומר, זה העריכות הלשון של רש"י. תשובה על דבר זה שמעתי מהם. אני הבנתי, שמעתי זה הבנתי, לא שהם אמרו לי את זה מפורש. אני הבנתי מבין השורות שהם לא מרוצים שאני מביא להם את התורה. הם רוצים ישירות. כן? זה רצה הקדוש ברוך הוא שזה יקרה, ורצה שיהיה בקשה כזאת, לכן חיכה כמה ימים. בימינו במשה, משה עבדו, מה? לא ימינו?
אז זה כאן הרמב״ם, וגם הרשב"א בתשובה אומר, שמעמד יציאת מצרים מסתיים במתן תורה. למה? אומר, כדי שעם שלם לדורותיהם עד היום הזה יקבלו תורה ומצוות, זה חייב להיות משהו אמיתי באמיתות העניין במאת האחוזים, ולא על חצי אחוז, אולי זה לא אמת. עם ישראל, כמה שהם האמינו במשה רק בקריאת ים סוף. למה היה עד קריאת ים סוף? לא האמינו בו. מה זה לא האמינו? לקחו אותו ברבון מוגבל. הרי הם חיו בארץ שמחשפים, נכון? מצרים. תבן אתה נותן להפריעה. אתה, יש פה בן אדם, עושה מעשים מעניינים, מצליח לעשות פה 10 המכות, אין מה להגיד. הוא מספר סיפורים שהשם שלח אותו, אבל אין פה אמיתות ברורה לדעת שזה נכון. אולי קרב יכול, כן, במרכאות, משה רבנו מחשף עצום, יותר שם את כולם בכיס הקטן, ומצליח לצחוק על כולם, כמו שנגיד. וגם דופק לך, תורה, מצוות, יהיו ממושמעים לי. כאילו, שטלטן כזה, כאילו, מה אני אגיד לך? אחוז קטן, לחשוב את זה, אבל זה אחוז. אתה דורש מעם שלם לקיים תורה ומצוות? זה דבר שהוא קשה מאוד, מה, על מה ולמה? אם אלוקים אומר את זה, אוקיי, מי אמר לך? איפה האמת פה? אומר לך, הנה, עשיתי לך ניסים. זה לא זה עדיין. ובקריאת ים סוף הם האמינו במשה רק אז, כי ראו שכינה, אבל עדיין הספק קרסם בלבם. ולכן היה צריך שהם יראו בעיניים שלהם איך הקדוש ברוך הוא מנבא את משה רבנו. משה רבנו קיבל נבואה מהשם במתן תורה, וישראל רואים איך הוא מקבל, רואים את התסריט, רואים איך הוא מקבל את הנבואה. הפסוק אומר, זה הרמב״ם בהלכות יסודי התורה, מביא את זה. נביא מקרבך כמוני יקים לך השם אליך אליו תשמעו. מה זה כמוני? הרי לא קם נביא בישראל כמשה. אפילו מלך המשיח לא יהיה כמו משה. אז מה זה המושג כמוני? מתרץ ואומר הרמב״ם, אתם ראיתם בעיניים שלכם שאני נביא? לא סיפורים. עין בעין ראיתם שאני עומד בין השם וביניכם. ראיתם את זה. נביא מקרבך כמוני. יקים לך. הלכות נבואה, יש כללי הלכות, אפשר לנסות אותו פעם פעמיים, לא להרבות לנסות אותו, ואם הוא אומר לעבור על התורה לא לשמוע לו, יש הלכות נבואה, מה שכן, מה לא, יש כללי הלכה בזה, וזה הופך להיות כמוני. מה זה כמוני? כמו שאתה ראית אותי, זה לא, לא, לא אמונה, זה ידיעה שראיתם איך אני מתנבא, ככה ההלכה אומרת, בעתיד, במשך הדורות, יעמדו נביאים בישראל, תדעו לכם שיש כללי ההלכה וצריך לשמוע לנביא. זה ניסיון גדול. היו הרבה נביאים, כמה? כ"ד נביאים עבדו לעם ישראל, וזה לא עזר הרבה. היה מדבר, מדבר, ולא משומעים אליו. למה? הוא אומר לך, לך תדע מה האמת, ולך תדע מה הוא מספר לך. לא האמינו בהם. יש הלכות, ויש זה, נכון? והיו גם נביאי שקר בשביל המשחק, כן? היו נביאי שקר, וכל מיני עניינים כאלה. אז גם זה עושה את הניסיון בדבר, אבל זהו, זה המצב. זהו, עד כאן. הם שמעו שתי דיברות ולא עמדו בזה. פרח הנשמתם, מה אתה רוצה לומר? לא עמדו בניסיון. כן? זה לא היה פשוט, לכן באנוכי והשם אלוהיך אין ניסיון כמעט. בעניין של עבודה זרה, יהודי... לא מוכן לעבוד עבודה זרה, כן? יש סיפור שהם בעל קדושת לוי. הבעל קדושת לוי פעם אחת לקח יהודי אחד, אמר לו, כל מחסורך עליי למשך שנה שלמה. אני נותן לך לאכול, לשתות, פרנסה, הכל בסדר. אבל מה אני מבקש ממך אחרי שנה, מה אני אומר לך לעשות, אתה עושה. אתה מוכן לעסקה? אומר, כן. מה הבעיה? שנה שלמה בחינם. מה הוא יכול להגיד לי כבר? מה שיגיד, אני אעשה בסדר, מה יכול להיות? נגמר השנה, אמר לו הקדושת לוי, אני רוצה שתתנצר. מה? הרב? אמר לו, סליחה, אכלת פה, שתית, ישנת, חינם, סיכמנו, יש הסכמה, נגמר. הוא היה גברתן, וכנראה גם הוא אכל הרבה כל השנה. היה גדול. והקדושת לוי התחיל לסחוב אותו בכוח. הוא אמר, אתה בא איתי לקום, מושך אותו. הוא נתן לו דהף, טרף, הרב נפל על הרצפה, וזה, מה? אתה רוצה שאני אתנצר? לא בחשבון, אומר לו, אבל סיכמנו, מה אתה, שקרן?
יש סכם? לא היה מוכן. ואז אמר הקדושת לוי לקדוש ברוך הוא, מי כעמך כי ישראל? תראה, הנה, יהודי, מה שלא תעשה איתו, לא, לא, אין מה לדבר. ככה, הוא היה אוהב להמליץ זכות על המשרה. עוד עזר בגלל שהמנפת את היצרה שעבודזר נסס הנדרין, לא? עד עצר איזה איך מבטא... אוקיי, זה עכשיו, סיפור של הקדושת לוי, זה עכשיו. לא בגלל שאנוכי השם בא אותו, אתה מבטא שעבר פה בגלל... הניסיון בעבודה זרה, ככה מובה. שהניסיון בעבודה זרה הוא הרבה פחות מכל העבירות, בגלל ששמעו את זה מהקדוש ברוך הוא. אתה רואה בית ראשון נכתב. בית ראשון, נכון? היו הרבה עובדי עבודה זרה, נכון? אבל אפילו אחי, יחסית עבודה זרה פה, הנקודה עומדת חזק. פתניה מעיר בזה הרבה שהעניין של האמונה פה, בעניין הזה של להאמין שהשם אחד ולהאמין בבורא עולם ולא עבודה זרה, זה דבר שהוא בעצם הנפש והשטן אין לו כוח נגד זה. תקרא לזה שאין לו כוח אחרי שעברו לו את העיניים, אתה אומר לי. בסדר, איך שיהיה. אבל יש לזה מעלה גדולה ששמעו את זה מהשם, את האנוכי ולא יהיה לך. עכשיו, האנוכי ולא יהיה לך זה כולל את כל התורה כולה. זה אהבה ויראה. אנוכי כולל כל מצוות תעשה, לא יהיה לך כולל כל מצוות לא תעשה. כן? ככה זה מובן גם כן. זהו. עכשיו, אומר, זה מה שאומר בפסוק, אמרך מצאנז אמר על פי זה, על פי הסיפור הזה של הרב הגדול, הרב קדושת לוי, אומר שהקדוש ברוך הוא אומר למשה, ואת אתה אל העם, איך אומר? רגע. אתה תהיה, אולי זה כבר, זה בפרשה הבאה. כי הפרשה הבאה, אתה תהיה מול העם, והבאת את העם, את דבר העם אל האלוהים. אומר, עם זה מלשון דברים, עם זה אנשים, הנה. מה? אתה תהיה, כן. אומר, שאתה את העם, עם זה מראה על חסרון. חסרון, אנשים פחותי מדרגה. אתה את העם, דברי העם, כן? אתה תיקח אותם, ותיקח אותם נגד האלוקים. כן, איך כתוב שם? ואז, ואת הדברים אל האלוהים, תראה לקדוש ברוך הוא, הוא בא לדבר, הקדושת לוי אומר לו ליהודי זה, בוא תתנצר נגד האלוקים. ואת הדברים אל האלוקים, אתה רואה, עם ישראל לא רוצים להתנצר, תגיד לקדוש ברוך הוא את הזכויות של עם ישראל, זה ככה פירש את הסיפור הזה. טוב, בסדר. ואז אומר, עכשיו, הנה אנוכי בא לך באב הענן. קדוש ברוך הוא מתנצל למשה רבנו שעכשיו הנבואה שלו תהיה לא בהספקריה המהירה. משה רבנו היה מקבל נבואה תמיד בצורה של ענן דק כביכול. עכשיו במתן תורה היה חושך, ענן וערפל, שלוש מסכים. כמו כביכול, אדם לא יכול להסתכל בשמש אלא על ידי זכוכית קאה. ככה ישראל הסתכלו בשכינה במתן תורה על ידי שלוש מסכים. חושך, ענן וערפל. שלושה מסכים, דרכם היה אפשר לראות מה שהם ראו. והקדוש ברוך הוא כביכול מתנצל למשה רבנו ואומר לו, הנה אנוכי בא לך באב הענן, אני אבוא לך עם ענן עבה, לא עם ענן דק. למה? בעבורי המשמע מדברי עמך, וגם בך עם עולם. אם הם רוצים לראות, אז צריך להוריד את רמת הנבואה. אני לא יכול להתגלות, להתנבות אליך כמו שאני מתנבל תמיד. נותן לך, זה מעניין. איך הקדוש ברוך הוא ככה מתנצל למשה רבנו, תראה עוד מעט תהיה לך נבואה פחות בעדינות. כאילו, אין מה לעשות. עכשיו, עם ישראל באו בתשובה למדבר סיני, וייסעו מרפידים ויבואו. אומרים חז"ל, מה זה וייסעו ויבואו? באו בתשובה. וייסעו מרפידים ויכונים, אל הקיש, נסיעתם למרפידים וביאתם למדבר סיני. מה ביאתם למדבר סיני? בתשובה? נסיעתם מרפידים בתשובה. למה צריך תשובה? אומר מתן תורה, כדי לזכות לתורה צריך כל הזמן לחזור בתשובה. אתה הולך ללמוד תורה אלאית, אתה מתחבר לשכינה שאתה יושב ולומד, כשברוך הוא יושב ולומד שונה כנגדו. אדם שיושב ולומד תורה, כל תלמיד שאין שפתותיו ועוברות מור עובר, כתוב עליו כללות גדולות. אדם שיושב ולומד תורה צריך שיהיה באמור ויראה ברטט ובזיע, כמו במתן תורה, זה גמרא עכשיו למדנו את זה, מסכת ברכות, נכון? מה נתינתה הייתה באמור ויראה ברטט ובזיע, ככה גם פה. אדם שיושב ולומד תורה צריך שזה יהיה ביראה, בהכנעה, ובתשובה, אדם שהוא חוטא, איך הוא יושב ולומד תורה? מי אתה שאתה תשבת עם התורה? הפה הזה שיוצא מהפה שלו מה שלא צריך לדבר, יושב ולומד תורה? מי אתה? מה אתה? אני צריך לעשות תשובה. לפני הלימוד עושים תשובה. כן? ועל ידי זה ככה באמת לומדים כמו שצריך. מסופר
זה יש בספר באר מים חיים. הוא היה תלמידו של הנועם אלימלך. הוא כותב דבר שאם הוא לא היה כותב אותו, אי אפשר היה לאומרו. אומר, יש אצלנו בדור אנשים גדולים ורמי מעלה, גאוני עולם. היו, כן? יש גאוני עולם? יודעים את כל השס, את כל הבבלי, ירושלמי, פוסקים, תוכנים לחערים, זה בזה. יודעים את כל התורה כולה מונחת להם בכיס. מה תשאל אותו אומר לך על הלשון? גאוני עולם. אבל, אומר, המדרגה הרוחנית שלהם היא לא גבוהה. הוא אדם די פשוט, רגיל. יודע את כל התורה כולה. הוא רב גדול, יודע תורה. אומר, לעומת זה ראינו צדיקים. שהם יודעים הרבה פחות מהם ללמוד ולמדו הרבה פחות ויודעים הרבה פחות אבל הם למדו את זה בקדושה ותארה ובהתעלות מיוחדת וזיקחו את עצמם והגיעו לדרגות רוחניות הרבה יותר גבוהות ככה הוא אומר אלמלא הוא היה אומר את זה אי אפשר לאומרו כן? זה הכל תלוי איך אתה לומד ומה אתה לומד. זה לא חוכמה לדעת, זה לא פה אוניברסיטה, צירת מגר מידע. למרות שזה מצווה גדולה, ידיעת התורה זה מצווה. אבל תלוי איך אתה מתייחס לתורה, ככה התורה תתייחס אליך. איך אתה לומד, באיזה הכנה, באיזה הכנעה, ככה אתה תקבל. אבל אם אתה מתייחס אליה בצורה שטחית, בצורה כמות שהיא, אתה תקבל את זה כמות שהיא. ככה, זה הכל ברובדי הרוחניות, הכל זה... יחזדך השם עלינו כאשר יחלנו לך, כן? הכל ככה תלוי. עכשיו אומר, אז אדם צריך לחזור, לכן זה אומר, ביאתם למדבר סיני בתשובה. למה עכשיו שאתה צריך לעשות תשובה? היה זה, יש פירוש נפלא בזה, במעריד מבלז, למה דווקא עכשיו בראש חודש הוא צריכים לחזור בתשובה? ראש חודש אין בידוי, מה עכשיו נזכרת צריך תשובה? אומר, ההסבר הוא ככה, כתוב בזוהר הקדוש, שאורחיים מסביר את זה בעריכות ומנתח את זה, למה ספירת העומר צריך שיש שבע שבועות? שבע שבועות סופרים ספירת העומר וכל שבוע שבע ימים. אומר, זה כנגד ספירה של זב וזבה גדולים, שצריכים שבעה נקיים, כדי להתאר מטומאת וחולאת מצרים שהם היו בבתי שערי טומאה, וצריכים לעבור שבעה נקיים. איזה שבעה נקיים? שבע של שבע, נכון? עכשיו, מדין תורה, הגמרא אומרת, מדין תורה, הזב, הוא ניתר יכול לטבול בבוקר, מקצת היום ככולו, לא צריך לחכות לערב. למה מחכים לערב? זה גזירה של רבי שמעון שמירה בהיסטור, נכון? וזה גמרא בנידה, בדף סמכת עמוד ב'. אז לכן לא טובלים בבוקר, רק בערב. אומר, כאן זה מתן תורה, פה זה לא דרבנן, זה דין תורה. הם בתחילת השבוע השביעי אמרו, למה לא מקבלים את התורה? אם זה ספירת זב וזבה, אז אם כן, צריך בתחילת היום השביעי, מקצת היום ככולו, הגיע היום הראשון של השבוע השביעי, אפשר לקבל את התורה? למה צריך לחכות עד סוף השבוע? לימד אותם משה רבנו את הגזירה של חכמים שמירה ויסתור. מה זה אומר אצלהם? עדיין לא חזרתם בתשובה אמיתית, אתם מסוגלים לחזור לטומאת מצרים. נתן להם את האמת בפרצוף, כמו שאומרים. ואז חזרו בתשובה. הרבי מקוצק אמר, הוא היה מחפש את מידת האמת מאוד, אתם יודעים, קוצק באמת, זה דבר לא פשוט, לא פשוט בכלל, היום אין את זה בכלל. אי אפשר לעמוד, מי יעמוד בזה? הוא היה חותר לאמת, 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 בצורה מאוד עמוקה. הוא העמיד את האמת לעמיתו מאוד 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 עמוק. ואז הוא אמר שעם ישראל הכינו את עצמם במתן תורה. 49 יום מתארים, מקדשים את עצמם, הם חיכו. איזה סודות התורה הולכים להגיד לנו עכשיו, איזה דרגות רוחניות, מושגים בקבלה, הם לא ידעו לקראת מה הם הולכים. מה הקדוש ברוך הוא אומר לו, יהודי, לא תגנוב, לא תרצח, אתה תספר סיפורים, אתה לא בעל מדרגה ולא נעליים, אתה צריך לדעת שאתה צריך לקיים את זה. הם קיבלו סתירת לחי, הם חשבו, מי יודע מה, איזה בעלי מדרגה הם. אומר לו, אדוני, אתה לא מבין איפה אתה באמת, אתה סך הכל כלומניק והלוואי שלא תרצח ולא תגנוב ותהיה... כן, הוריד להם את הרוח מהמפרשים, כן, חשבו את עצמם בעלי מדרגה. וזה, יש רב חיים שמואלביץ אומר, הגמרא מספרת במסכת ברכות, דף כף בית, כף גימל, על אותו תלמיד שרטבה אישה לזנות, ואמרה לו, רקע, אם יש לך מקווה לטבול, בבוקר איך תלך ללמוד? הרי בלי מקווה, לא יכול לטבול, לא ללמוד. ואז חיפשו מקווה, עד שמצאו מקווה, זהו, עבר הזמן, וככה ניצל מעברה. אומר ללמדך, שהיו נזרים בתארה יותר מהאיסורים.
הירושלמי בברכות מספר על שומר קרמים שבאה לו עבירה עם אשת איש, כן? והלכו ואמרה לו איפה יהיה מקווה, הלכו לחפש מקווה, עד שבא לחפשו מקווה, הגיעו עוברים ושבים וניצל מן העבירה. ללמדך תארתן של ישראל היא חשובה להם יותר מעבירות. אומר רבי חיים שמואלביץ, ככה זה יצר הרע. הוא עובר עבירה חמורה של אשת איש, אבל הוא עושה לו מידת חסידות. הוא אומר, הוא הולך למקווה, הוא לא לומד תורה בלי מקווה, אתה מבין? הוא עושה, היצר הרע נותן לאדם הרגשה, אתה איש אלוקים קדוש, אתה אדם מיוחד. בסדר, אז אתה עבירה, לא משנה. אבל אתה בתורה בלי מקווה לא תלמד. כן, צוחק עליו, כן? היצר הרע... לא, זה התפרסם, לא. ההסבר הוא, בוא נוריד אותך עכשיו למעשה. המעשה היה ככה, בזמנם היה תומה וטהרה מאוד חזק בעולם. כל דבר, כל המערכת, הכל תומה וטהרה, זב, זבה, נגע בחפץ, למקווה, הכל פה עובד בזה. זה כמו כזה, אם אחד תמה שהוא עושה צחוק ולא משתף פעולה, הוא יתאמה את כל העם פה, זה לא עסק, יגע לכולם בחפצים, יתאמה את כולם, זה לא הלך ככה. היה משמעת בעם, שגם אנשים שעושים עבירות וגונבים ולמה לא עושים, אבל המשמעת בתחום התאומה ותארה הייתה קיימת, כי אם אחד לא יעשה את זה, אתה מבין מה הוא עושה? הוא הורס את העולם, כאילו אתה עושה חור בספינה, אתה מטביע את כולם. התאומה ותארה זה היה דבר מקובל על כולם, גם הרשעים משומעים תאומה ותארה, כי אם לא כן, הוא יתאמו את כולם, מה יעסוף? אתה מבין? לכן זה נכנס לרובד העמוק, שאפילו אם הוא עושה עבירה, אבל תומה וטהרה הוא חייב, כאילו זה התנהלות חיים, זה לא יעזור לך. אז הוא היה צריך לסדר לעצמו מקווה לבוקר, אתה מבין? כאילו זה היה חלק מהחיים, זה האמיתות יותר. שלא התפרסם, לא התפרסם. זה היה חיסרון פה שזה לא התפרסם. מה החוכמה? החוכמה שהתפרסם, אולי יבוא לשיעור מהר. זה גם מעלה, רואים שאותו תלמיד, אומר, לא בא לשיעור, יפרוש מהישיבה. הוא אומר, לא, מהלימוד הוא לא פרש. הוא רצה עדיין ללמוד וזה, יש יצר הרע, יש יצר הרע, אבל עדיין הוא רצה להמשיך ללמוד. והיה לו קונפליקט פה של בושות ולהמשיך ללמוד, אז זה גרם לו למנוע את עצמו מעבירה. כן. אבל מה שיוצא מפה, של הצבא בטוח לא צריך ללכת. כן. כן. קליפות תטמאות. מצורע. לכל אחד היה את הרובד שלו בשבע כפול שבע, עד איפה אתה מגיע? יש בזה הרבה הרבה הסברים, שבע מידות כפול שבע מידות, ועוד בספירות, והאריז"ל מה עושה שם בכוונות של ספירת העומר, חבל הזמן, ועוד כמה פירושים ועוד. קיצור, כל אחד עם הרובד שלו שהיה לו, תמיד היה רובדים בעם ישראל, זה לא ישתנה ולא ישתנה אף פעם, גם כשיבוא משיח, חייב להיות רובדים. כל אחד מקבל לפי הרובד שהוא חתר והגיע אליו. אז זהו, אז זה אומר לכן, היו צריכים לחזור בתשובה שוב, לכן חזרו בתשובה שוב. עוד יש פה פירוש, היה סיפור מעניין, עם השואל ומשיב. הגאון הגדול השואל ומשיב, הרב יוסף שאול נטזון. כל ההקדמה של רב פעלים מדברת עליו. הוא היה חי בזמן הבן איש חי. הבן איש חי התפעל ממנו מאוד והעריך אותו מאוד. מאוד מאוד. הספר שואל ומשיב זה ספר נפלא, אפלה ופלה. כולו ראיות מגמרות וסוגיות הלכות למעשה מכל מיני נושאים. היה גאון העולם, ממש גאון עולם. והבן איש חי התפעל ממנו מאוד, וכל ההקדמה של רב פעלים זה נגדו. כביכול. למה? הוא אומר, דרך הספרדים בלימוד זה לא ללמוד ככה. דרך הספרדים זה לחפש את הפוסקים מה אומרים. אחר כך יש לך איזה ראיה מגמרה להכריע כמו פוסק הזה, נגד פוסק הזה, תגיד אותה. אבל לא תתחיל עם הגמרה. הוא אומר, הנה תראה הגאון הגדול שואל ומשיב. שואלים אותו שאלה, הוא מתחיל לך מהסוגיה.
ואז הוא אומר, כמה הוא גאון, הוא נופל בפח באיזה שלב. ואז הוא הביא כמה דוגמאות שהוא טעה בהן. זה הקדמה של רב פעלי. להצדיק את שיטת הלימוד, כאילו, של הספרדים נגד האשכנזים. מי שהיה בשיטה הזאת מאוד חזק כמשהו למשל, זה אגרות משה, בדור האחרון, הוא ככה היה. הוא לא מתחיל מפוסקים, הוא מתחיל מהגמרא, ויש לו ראיה מהגמרא, בסוף הוא מוצא פוסקים פה ושם, וזהו. אבל המוטו שלו זה מהגמרא. מי שמעתי את זה? מסבא. הוא היה גאון יחיד שסבא הספיד אותו ביזדים. בתפשין מימי, שנפטר האגרות משה, הלוואי הייתה בפורים, וסבא אמר ביזדים אחר כך, והוא אמר שכשרב נפטר ולא מספידים אותו, זה עבירה גדולה, כמו שקרה אצל יהושע, וכל ההספדים היו שם ביידיש ולא הבנו כלום, אז אני חייב לומר משהו. הרב היה שם, הרב צדקה, הרב היה בלוויה, הוא עמד בצד, אני עמדתי על ידו. הרב צדקה... התחיל לדקות בעברית, גם שתך ביקשה ממנו לדקות. כן, כן, היה ככה. לא, כאילו נגמר הלוויה, זה היה פורים, בלגן היה. כן, כן, היה משהו מיוחד. סבא שנפגש עם הגאות משה פחד ממנו. כן. כאילו, היה עוצמה, עוצמה, הוא היה עוצמה, בצורה מיוחדת. אז ההקדמה של רב פעלים, זה כאילו על השואל המשיב. השואל המשיב היה גאון עצום, ממש גאון עצום. והציעו לו להיות רב באיזה קהילה קטנה, והוא לא יודע אם לקחת את הרבנות או לא, הוא צריך פרנסה, הוא צריך שאת ללמוד, אז רבני קהילות זה אומר שצריכים פרנסה, מסדרים להם כל מחסורם, וכך הוא יושב לומד, וכך הוא מתנדב בעם, ככה להניג את הקהילה, מה שהם צריכים. ואז הוא לא יודע אם לקחת את זה או לא לקחת, הוא חיפש איש אלוקים קדוש שיגיד לו מה לעשות, אתה יודע, לפעמים צריך רוח הקודש לעזור לך, לא בשמיים מי, אבל... תכלס, מה משתלם, מה כדאי לקחת, מה לא כדאי לקחת. ואז הוא הגיע, הוא שמע על הגאון הגדול, הרב רבי מאיר פרמישלן, הוא נפטר בתפרש ב'. רבי מאיר פרמישלן היה איש אלוקים קדוש בצורה מאוד קיצונית, עושה מופתים ורוח הקודש, הוא היה מאוד מאוד חזק בזה, ממש. יש איתו הרבה סיפורים. הוא היה, רוח הקודש אצלו הייתה מתגלגלת, הוא היה תמיד חכם גדול, יש לו שוט מאיר נתיבים, שתי כרכים, הוא היה גם תמיד חכם. לא רק בעל השגה, בעל רוח הקודש, גם חיבר שוט. טוב, אז הוא שמע עליו, הוא אומר, גם תמיד חכם, גם רוח הקודש, מתאים לי, נלך אליו. אבל מה, הוא אומר, אתה יודע, אנשים מספרים סיפורים, אתה לא יודע מה האמת. אני, בעיניים שלי, הגאונות של השואל המשיב, הוא יקלוט עם איש לא עסק. הוא אומר, אני אראה אם באמת מדובר בתמיד חכם או סיפורי. כשהוא הגיע אליו, הוא ראה אותו יושב בלי ספר. יושב בטל. הוא מיד... הבין, זה לא בשבילי. מה? מה מדובר? מה זה השואל בלי ספר? לא בשבילי. ואז השואל, הוא בא לשואל ומשיב, הוא כבר הגיע, אז התחיל לדבר איתו. הוא אומר לו, שלום עליכם. הוא אומר לו, כבוד הרב, הרב השואל, הרבי מאיר שואל את הרב, שואל ומשיב, תסביר לי את הגמרא במסכת ברכות, אם ראית תמיד חכם שעבר עבירה בלילה, אל תראה הרב ביום, שמא עשה תשובה, ודאי עשה תשובה. מה הפירוש? הוא אומר לו, כן, הרב יגיד. הוא מבין שהוא רוצה להגיד לו משהו. הוא אומר להם, אתה רואה תמיד חכם שיושב בלי ספר ולא לומד? אל תחשוב עליו שהוא עושה עבירה, אלא הוא עושה תשובה לפני הלימוד. הוא לומד, הוא עושה תשובה לפני הלימוד. לפני שפותחים ספר ללמוד, צריך לחזור בתשובה. לא לומדים ככה סתם, צריך לחזור בתשובה. אז ככה הוא לימד. אז הוא ידע מיד עם מי יש לו עסק. אז הוא שאל אותו, מה הרב אומר, אני אקח את הרבנות? הוא אמר לו, אל תיקח את זה, זה לא בשבילך. עוד מעט אתה תקבל רבנות הרבה יותר גדולה, ואז הוא קיבל את העיר לבוב. עיר ואים בישראל הייתה גדולה אחרי ורשה, היה ורשה, לבוב. לבוב הייתה עיר גדולה, עיר ואים, מאוד מאוד. כן, זה היה העוצמה של הנהגה. אז זה, ככה הוא נהיה גדול הדור והתפרסם על ידי העיר הזאת. זה מה שיוצא, וצריך על זה לדעת את זה הרבה, וזה מאוד חשוב לחזק את זה. כל הזמן, כשאדם בא שם ולומד תורה, צריך לדעת שהכל זה תורה אלוקית, והוא זוכה פה לתורה אלוקית, והוא צריך לדעת לקבל את זה בצורה כזאת. כן. שם משה רבנו בא לקבל את התורה, אומר המדרש פה, עשה הקדוש ברוך הוא כלסתר פניו של משה דומות לאברהם, אבל הקדוש ברוך הוא הייתם מתביישים, לא זהו שירדתם אצלו, ואכלתם בתוך ביתו. עכשיו, אומר המהר"ל מפראג, קודם כל זה כיפשוטו. מה כיפשוטו? יש כאן ויכוח עצום מי רוצה את התורה. המלאכים אומרים זה שלנו. משה רבנו בן אדם, הוא אומר זה שלנו.
אומר הקדוש ברוך הוא, מי שיוכיח את עצמו יותר כראוי, הוא יקבל את התורה. מה השאלה? יש פה זכויות וחובות. מי ראוי יותר לקבל את התורה? עם מלאכים או בני אדם? אמר הקדוש ברוך הוא, בוא נראה אם יש מידות יותר טובות. הוא אומר, שאתם ירדתם פה לעולם הזה אצל אברהם, אבינו, צריך להסתר פניו, אמרו לו, אצלו אכלתם, אז מה אם הם אכלו איזה ארוחה, יוותרו על התורה בגלל איזה ארוחה, מה זה פה? הוא אומר לך, לא, אבל כשאתם באתם אליו, הוא ידע שזה מלאכים, נכון? והתנהג אליכם כאילו בני אדם, שחט לכם שלוש פרים, וטרח, ויגע, ועשה, הריח אתכם בצורה מאוד נחמדה, כיבד אתכם, לא אמר לכם, אתם מלא מלאכים, אפילו כוס מים לא ייתן לכם, שמה, אתם תשארו, תעמדו פה ו... גם הרגליים לא כואבות לכם אם אתם עומדים. לא צריך לכבד אתכם, אבל כיבד אתכם במה שהוא יכול לכבד אתכם. באת ובאת לקרתה, זיל בנימוסיה, גם המלאכים שיתפו פעולה, ושרפו את האוכל, נראים כאוכלים ושוטים, נכון? הנה, בן אדם אחד בכדור הארץ עלה לשמיים, מה המלאכים עושים לו? מה לילוד אישה בינינו? הרגו אותו. איזה מידות יש לכם? אתם משהו משהו. מי יש לו מידות יותר טובות? הבני אדם. תן לו את התורה. וזה הכריע את הכף, כיפשו אותו, ממש כיפשו אותו. פירוש נפלא, זה ככה אומר ישמח ישראל. ועוד, זה, המהר"ל מפראג גם אומר את זה בצורה כזאת. הוא אומר, לקבל את התורה צריך להיות בעל מידת טוב והחסד, טוב לב. הוא אומר, והמהלכים העליונים הם מידת הטוב ורחוקים מהרע, ולכן הם ממשכים לטוב, ולכן צייר קלסתר של משה כמו אברהם, שזה טוב וחסד שהיה גומל חסדים. ואמרו, אמר להם, אה אתם מתביישים שירדתם אותו וחלתם בביתו? למה? הם ירדו לאברהם, למה באו לאברהם? הם נמשכים אחר הטוב והחסד. אמרה מידת החסד לפני הקדוש ברוך הוא, מאז שבא אברהם הקדוש לעולם, אני איבדתי את המקצוע שלי. כאילו הוא לקח את המקצוע לגמרי. שיא הטוב ושיא הזה, זה היה אברהם אבינו, כולו חסד, עד כדי כך. שגם נתן שפע לסטרא אחרא, לא ישמעאל יחיה לפניך, לא היה לו שום בעיה עם זה. כולו היה רק לתת ולתת, חסד אין גבול. וזה מלאכים אוהבים את זה, ולכן הם באו לאוהל שלו. ולכן הוא צר כלסתר פניו כמו אברהם אבינו, שזה המלאכים אוהבים. ולכן הוא שיאשרו ויתנו את התורה בצורה כזאת. זה המהר"ל מפראג אומר, כן? ועוד יש פירוש בזה, כן? אומר שהמלאכים הם רוחניים, לא אוכלים ולא שותים, אבל יש להם מזון רוחני, מזון רוחני מהתורה, שזה בצורה כזאת, הם מקבלים את המזון שלו בצורה כזאת. עכשיו שישראל קיבלו את התורה, איך המזון של העולמות העליונים והמלאכים? ישראל נותנים כוח לפמליה של מעלה. על ידי שאנחנו עוסקים בתורה, הם תלויים בנו, כל העולמות והמלאכים תלויים בעם ישראל. וזה המזון הרוחני שיש לנו. למה אדם שמקדש את עצמו ועובד את השם חזק, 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 הוא בצורה כזאת, באים לו מלאכים, מה, מחלקים מתנות? אומר, הוא מממן אותם, הם מקבלים ממנו זה, תגבורת, באים לחזק אותו. אז אכן, הם פחדו שיינתן התורה לישראל, יום אחד, הקצבה תיגמר, יום אחד ישראל לא ילמדו תורה, ואז מה יהיה? אז אמר, צריך צורתו כמו אברהם אבינו, אומר, לא אצלו שאכלתם, חסד נותן, אין לכם בעיה עם זה. עם ישראל כל הזמן ייתנו לכם ולא יהיה להם בעיה לנהוג אתכם במידת החסד, כן? זה לא היה פשוט המעמד הזה של הזה. עוד יש פירוש בזה צריך כלסתר פניו ובגלל בשר וחלב, ככה תוספות על התורה אומר, נכון? שבשר וחלב זה חסרון, איך אכלתם אצלו בשר וחלב, נכון? אכלו אצלו. אז אומר, איך אכלתם בשר וחלב? על כוחך התורה שייכת לעם ישראל, נכון? אז זה תוספות אומר, זה תוספות אחד. תוספות שני אומר, יש מדרש חלוק על זה, שהמלאכים מה אכלו? קודם כל חלב, הגר בשר. הפירוש הראשון זה כתוב בתורה מפורש. באיפה? פרשת כי תישא בעליית שישי. כתוב בתורה ככה, הקדוש ברוך הוא אומר, לא תבשל גדי בחלב אמו. מה כתוב מיד אחרי זה, לא תבשל גדי בחלב אמו? כי על פי הדברים האלה קיבלתם את התורה הזאת. אומר, הקיש כל התורה כולה לבשר וחלב. למה? ללמדך שבגלל בשר וחלב קיבלו את התורה, שהם אכלו אצל אברהם אבינו, לא אצלו אכלתם, לא תבשל גדי. ויאמר השם אל משה, כתוב לך את הדברים האלה, כי על פי הדברים האלה קראתי איתך ברית את ישראל. איזה דברים? לא תבשל גדי בחלב אמו. זה תוספות אומר.
אז אם כן, נשאלת השאלה, זה מדרשים חלוקים. בתורה, מדרש אחד אומר לי, שקודם כל אכלו בשר, חלב, אחר כך בשר, זה מותר לפי ההלכה, אז מה אכלו בשר וחלב? כן, אז הפירוש נפלא בזה, זה רבאו מבז אמר, מביא את זה החתן שלו, במקור ברוך מוויז'ניץ, אומר הפירוש הוא ככה. אומר, כשהיה כאן מחלוקת עם הילה הגבר או תתה הגבר. המלאכים הם העליונים, הם טענו הילה הגבר. ישראל התחתונים טענו תתה הגבר. אז אומר, איך זה עובד? אומר, למה מותר לאכול קודם כל חלב, אחר כך בשר, ולמה אסור לאכול בשר, אחר כך חלב? הרי זה מתערבב בבטן אותו דבר. מה יהיה? חכות עיכול. אומר, התירוץ הוא שתתה הגבר. פירושו, אם אתה אוכל קודם חלב, אז מה יש לך למטה בבטן? חלב, וזה חסדים, לבן, חסדים, בשר זה דינים. תתה הגבר מגביר חסדים על הגבורות, הכל בסדר, אבל הפוך. מה זה הפוך? אם אתה קודם תאכל בשר, אחר כך חלב, מה יהיה לך בבטן למטה? קודם בשר, דיניב, זה מגביר גבורות על החסדים, זה חסרון גדול. אומר, כל זה אם נפסוק תתה הגבר. אבל אם נפסוק הילה הגבר, ההלכות צריכות להשתנות. שלאכול חלב, אחר כך בשר אסור, כי זה מגביר את ההילה. אומר, אתם אצלו אכלתם חלב, אחר כך בשר, איך זה? אם אתם טוענים שההלכה הילה הגבר, אז זה אסור. על כוכך ההלכה, תתה הגבר, נכון? לכן אכלתם. אם תתה הגבר, אז הם גוברים, מגיע להם את התורה. הם לא אכלו, כאילו הם עושים בעצמם אוכלים, האמת הם לא אכלו. אוקיי, על הכאילו, גם דנים. כן, ויותר מזה, יש בספר של הרב קניאבסקי, קוראים לזה, על התורה, משהו פרץ, ברכת פרץ. אומר הרי בשר וחלב מהתורה, זה רק אם זה מבושל ביחד. אם אדם אוכל לחמנייה, שיש שם נקניק וגבינה ביחד, כמו שמחלקים בגנים של הממלכתיים של המדינה, אתה יודע? גן חילוני, מחלקים להם בשר וחלב ביחד, משחיתים להם את הנשמה מגיל קטן. אתה לא מאמין שיש דבר כזה. אני לא מאמין. כן? גן חילוני מחלקים ככה. אין לך. ויש גם גנים שיש להם מורות רוסיות וזה, ולמדים אותם גם איזה חג המולד. אני אומר, בבית שמש יש, לא במקומות אחרים. אני אומר לך, סיפורים אמיתיים. מערכת החינוך, רקובה, עד איפה, אתה לא מאמין עד איפה. מי ששלח את הילדים שלו למקומות כאלה, טיפש, עיוור. כן? לא משנה, אם אדם אוכל נקניק וגבינה צהובה יחד בלחמנייה, זה איסור דרבנן, לא איסור מהתורה, נכון? איך מהתורה? רק אם זה יתבשל ביחד. אומר, איך הם אכלו בשר וחלב? אומר, היות שהמלאכים הם אש, ברגע שזה יכנס לפה שלהם, זה יתבשל בשר וחלב ביחד, וזה נקרא שהם עברו איסור מהתורה, אה? זה סטייל פלר. טוב, אף פעם לא נבין עד שנבין. יש דברים של חוסר הבנה, אבל במידה מסוימת אתה רואה את זה בחזל, שמתייחסו לזה שככה היה, שהם אכלו בשר וחלב. אספר לכם סיפור לסיום, חמי היה מורה באיזה מקום, בתלמוד תורה של חב"ד בעיר גני. היה משהו כזה, תחנה סופית של תלמודי תורה היה. היה שם איזה ילד צרפתי שהגיע, כן? והוא בהתרסה הביא להפסקה, הביא לכיתה, לחמנייה עם נקניק וגבינה צהובה. הוא אומר לכולם, אתם רואים, אני אוכל בשר וחלב. בא בתלמוד תורה, בזה, מה זה הדבר הזה? ואז הרבי מלובביץ' היה חי אז, ואז הוא שאל את הרבי מה לעשות אם לזרוק את אותו תלמיד. והרבי אמר בשום אופן לא לזרוק אותו. תראה, זה, ההנהגה אומרת, תמיד הרבי אומר כן לזרוק, כי יש הנהגה שהעגבנייה מקולקלת, מקלקלת אחרים. נכון שאני אזרוק אותו, אני מתאכזר אליו ואני גורם לו להתקלקל וירידה, אבל זה תועלת הציבור, ככה זה ההלכה אומרת ואין מה לעשות. פה הרבי אמר, נתן מההנהגה שלו והוא אמר לא לזרוק אותו. היום הוא ראש כולל הבחור הזה. כן. היה נשמה מיוחדת, התריס, לפעמים, אתה יודע, אלה שמתריסים, זה סתם, נראה לך, הוא נשמה טהורה והוא סתם עושה משהו חיצוני, פרובוקציה. וחנניה ונרקשה אומר.